שלום לכולנו, בוקר טוב לכל הלומדים, בוקר טוב לצופים שבבית. השבוע נוציא שני ספרים. הראשון נקרא בפרשת תזריע, והשני נקרא פרשת החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. וכתוב באחד הספרים, החודש הזה לכם, זה נקרא החידוש הזה לכם. מה זה נקרא? עם ישראל זה עם של החידוש. באיזה מובן עם של החידוש? קודם כל, המובן הראשון הוא מה שאומרים בקידוש לבנה, שהם עתידים להתחדש כמותה. יש חידוש של הלבנה ויש חידוש של עם ישראל. הלבנה מתחדשת, וזו המצווה הראשונה בפרשת השבוע, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זה מצוות קידוש החודש, שישראל מחדשים את הזמנים ומקדשים את הזמנים. מחדשים את הזמנים על ידי שבית הדין, הסנהדרין הגדול שבירושלים, קובע את התאריך מתי יהיה ראש חודש. אבל תגידו, כבוד הרב, אתה לא קנית לוח של מכון מאיר? בלוח של מכון מאיר הכל כתוב מתי החודשים. מה זאת אומרת שראש בדין? ראש בדין קובע, הרב ביגון קובע, כתוב בלוח. שמוציא הרב אריה הורוביץ שליטה מתי התאריכים של כל השנה, אז מה זה בדין מקדשים את החודשים? תשובה, הלוח שבידינו כידוע נתקן על ידי הלל השני בשנת דלת אלפים תף תף קוף יוטט. כלומר, הלוח הוא רק שנפסקה השמיכה ונפסקו הסנהדרין ואז התקינו את הלוח לדורות. הלוח שלנו הוא לוח שהתקינו אחרי שנפסק הקידוש החודש על ידי הראייה, ועל מדין תורה, המצווה החודש הזה לכם, וזה אכן חידוש גדול לעם ישראל, שמשה רבנו נתקשה בדבר, ונתקשה, עד שהיה הקדוש ברוך הוא לבנה בחידושה, מה הוא התקשה? הוא למד את כל התורה כולה ב-40 יום, מה הוא התקשה? הוא התקשה, ישראל יש להם כוח לקדש את הזמנים, הרי שבת היא קבועה על ידי הקדוש ברוך הוא, שהוא קובע, לא, בתפילה אומרים מקדש ישראל והזמנים, למה ישראל? שמקדש את ישראל, שהם מקדשים את הזמנים. אז זה החידוש הראשון. החידוש השני שאני רוצה לספר לכם, אתה הוא שכל השיחות של הפרשת שבוע שלנו, שהמוקלטות במשך 3 שנים, יצאו בתקליטור על ידי מכון מאיר. אז מכון מאיר הועיל בטובו אחרי 3 שנים, שזה מהווה 3 שנות חזקה, יש כבר 3 מחזורים, אז יש להשיג תקליטורים במזכירות של המכון, איפה שמוכרים תקליטורים. תקליטורים יצאו של פרשיות השבוע, מבראשית ועד דברים ועד חגים, זה מחולק ל3 תקליטורים, בראשית שמות, ויקרא במדבר, דברים חגים, יש תקליטורים על כל השנים פרשת שבוע. אז זה נשמע, זה לא וידאו, זה MP3, אפשר גם בנסיעה להשתמש בתקליטורים האלה, אז זה גם מבחינה מסוימת מתקיים בי הפסוק החודש הזה לכם. אבל רציתי לדבר על מה שכתוב בפרשה, עיקר עניינה של הפרשה החודש הזה לכם, הוא עניינו של חג הפסח, פסח מצרים ופסח דורות. ואכן, בהלכות חמץ ומצה, אמרו חכמים ששואלים ודורשים בהלכות הפסח 30 יום קודם לפסח, והשאלה אם זה בכל החגים כך או לא, כי לומדים את זה מפסח שני, שמשה עומד לפסח ראשון, הוא לומד על פסח שני במדבר פרשת בעלותך, והשאלה אם בכל החגים כן, והפוסקים אומרים שכן, אבל בוודאי בפסח שבו הלכות מרובות. ורצית היום לדבר על הנושא כמה מצוות יש לנו בחג הפסח ומכללם כמה מצוות אנחנו מקיימים מהם בליל הסדר. אם למדנו בשיעור שלנו עכשיו בגמרא על מצוות דאורייתא ומצוות דרבנן ונפקא מינה ביניהם, אותה הבחנה גם כן נעשה בליל הסדר, כמה מצוות אנו מקיימים מהתורה וכמה מצוות הם דרבנן, וגם אותם אנחנו מקיימים. כל אישה וכל בת מדליקה נר שבת, ומי לא אוהב חרוסת וכולי, אנחנו נעסוק בהבחנה בין דאורייתא לבין דרבנן, אבל גם עם הנפקא מינה הלכתית בין דאורייתא לדרבנן. אז נתחיל בדברי הרמב"ם הלכות חומץ ומצה, שהוא כותב שיש בכלל המצוות, 8 מצוות יש בפסח, 3 מצוות עשה ו5 מצוות לא תעשה ואלו פרטיהם, וכל זה חוץ מקורבן פסח. הדבר הראשון הוא, שלא לאכול חמץ ביום 14 מחצות היום ולמעלה. שיש איסור לאכול חמץ לא רק מליל פסח, אלא מיום 14 מחצות היום ולמעלה.
מאיפה לומדים בחצות היום ולמעלה? כי כתוב בתורה שלושה פסוקים בעניין אכילת חמץ. פסוק אחד אומר, לא יאכל חמץ. פסוק אחד אומר, כל מחמצת לא תאכלו. פסוק אחד אומר, לא תאכל עליו חמץ. מי זה עליו? קורבן פסח. מתי קורבן פסח נשחט? בין הארבעים, בחצות היום, פסח נשחט. אז אם כן, מזמן אכילת הפסח, מלבד שאסור לשחוט את הפסח על חמץ, כמו שכתוב בתורה, לא תשחט על חמץ דם זבחי, אז יש גם פסוק אחר שאומר, לא תאכל עליו חמץ, שבעת הימים תאכל עליו מצות לחם עוני. לא תאכל עליו חמץ, עליו על קורבן פסח, וקורבן פסח, איסור זמנו בחצות, אם כן, כותב הרמב"ם, שהמצווה הראשונה, שלא לאכול חמץ ביום 14 מחצות היום ולמעלה. המצווה השנייה היא, להשבית שאור ביום 14, כמו שכתוב בתורה, אך ביום הראשון, תשביתו שאור מבתיכם, דיברנו באריכות על המצווה הזאת של השבתת השאור, שהיא אפילו חלה עוד לפני חצות לפי רש"י והרמב"ם, שהמצווה שיהיה מושבת החמץ בחצות. אז מבחינת הזמנים, שתי המצוות שהזכרנו, להשבית, זה אפילו עוד קודם. להשבית את החמץ לפני חצות, כדי שלא יהיה חמץ בחצות. אחר כך יש איסור שלא לאכול חמץ כל שבעה, זה איסור בפני עצמו, וזה לומדים מהפסוק, לא יאכל חמץ, לא יאכל חמץ, היינו כל שבעה ימים, או פסוק אחר, שבעת ימים תאכל עליו מצות, לחם עוני. כן, יש איסור לאכול חמץ כל שבעה. למה רמב"ם מחלק את זה לשתי מצוות, לא לאכול חמץ כל שבעה מצווה אחת, ומצווה אחת לא לאכול חמץ מיום 14? יגיד הרמב"ם, לא לאכול חמץ מחצות יום ערב פסח וכולי. גם פסח מצווה אחת, למה הוא מחלק את זה לשתי מצוות? א', יש שני פסוקים, לא תאכל עליו חמץ, כמו שהזכרנו, שזה בחצות היום, ויש לא יאכל חמץ, אבל הרמב"ם סובר מצד שני בספר המצוות שבריבוי הלווים לא יתרבו האיסורים כמו לדם ועוד, שהתורה חוזרת, אז אולי זה סך הכל חזרה של התורה וזה מצווה אחת ולא שתי מצוות. אומר רבי ליפא, בגלל שיש חילוק כרת, שלפני פסח זה רק בלאו ואינו אנוש כרת, אוכל חמץ בפסח אנוש כרת, אז לכן יש שתי מצוות, שני איסורים. הדבר השלישי, אומר הרמב״ם, לא לאכול תערובת חמץ כל שבעה, כי יש איסור מיוחד לתערובת, זה מהפסוק, כל מחמצת לא תאכל, כל מחמצת זה כולל גם דבר שמעורב בו חמץ, לכן ישראל הקדושים נהגו שכל מוצר ומוצר, שיהיה עליו הכשר שכתוב כשר לפסח. אפילו מוצרים שאולי עשויים להכיל תערובת של חמץ. אחר כך אומר הרמב״ם, מצווה החמישית שלא ייראה חמץ כל שבעה, ועל המצווה השישית שלא יימצא חמץ כל שבעה. אם כן, רואים מהרמב״ם שאלו שני לאווים, לא ייראה ולא יימצא, לא ייראה חמץ ולא יימצא חמץ, אלו שני לאווים. דיברנו פעם על השאלה האם לוקים על לא ייראה ולא יימצא, האם לוקים על הלאו הזה? האם זה לאו שיש בו מלכות או לא? אז יש שתי סיבות לא ללקוט על זה, ונראה את ההבדל ביניהם. סיבה אחת, לאו שאין בו מעשה, אין לוקים עליו. אם אדם משהה חמץ בביתו, אז הוא רק משהה אותו, אז לאו שאין בו מעשה, אין לוקים עליו. אבל מצד שני, הקונה חמץ בפסח, נוסע ליפו, קונה פיתות, עשה מעשה. מה מעשה? לא שנסע ליפו הנסיעה, אלא הקניין. אומר הרמב״ם שאם קנה חמץ, או שחימץ בעצמו, אפה את החמץ, הרי עשה מעשה. ואז אומר הרמב״ם שהוא לוקה. וכבר הבאנו את דעת התוספות שאומרים שהוא לא לוקה מסיבה אחרת, כי זה לאו הניתק לעשה. כמו שכתוב בתורה לא תגזול, ואם גזל, השיב את הגזלה אשר גזל. אומר התוספות, פה כתוב לא יראה חמץ, ואם נראה לך חמץ, אז תשרוף אותו ותקיים תשביתו. לפי דעת התוספות, אין לו כמעט לא ייראה, כי זה לאו הניתק לעשה. אבל הרמב״ם כותב בפרק א' הלכה ג' שלא לוקח משום בל ייראה, כי זה לאו שאין בו מעשה, אלא אם כן קנה חמץ או חמצו ועשה בו מעשה. אז שואלים על הרמב״ם, הרי זה לאו הניתק לעשה. התשובה לפי הרמב״ם, שתעשה אמרנו מקיים לפני חצות היום.
דווקא העשה קודם ללאו, למושג לאו הניתק לעשה פירושו, כמו לא תתירו מנו עד בוקר, ונותר עד בוקר, באש תשרופו. לא תגזול, אם גזלת, ישיב את הגזלה אשר גזל. לא תיקח חיים על הבנים אם לקח, שלח תשלח. כלומר, לאו הניתק לעשה פירושו, עברת על הלאו, יש לך תיקון. מה התיקון העשה? אבל פה הפוך, העשה קודם ללאו, שהעשה הוא לפני חצות, שמצווה לבאר את החמץ לפני חצות, וכדי שיהיה מבואר בחצות כבר. ומחצות יש כבר איסור בעל ייראה, שהוא לא ניתק לעשה. כלומר, אני לא אמרתי שבתוך פסח אין מצווה להשבית, רק יודע, המצווה היא גם קודם, אז זה לא נקרא ניתק לעשה. אבל לפי הרמב"ם לוקים על בעל ייראה. זה שניים, זה שניים. אז הגענו לשש, כן, כן, לא יראה ולא ימצא שש, תשאלו אותי, כבוד הרב, מה אכפת לי אם לוקה או לא לוקה? היום בסנהדרין על קוטוטו, אין. מה אכפת לי אם זה לאו אחד או שני לאווים? סך הכל הוא קנה כמה פיתות, שם במקרר, מהי נפקא מינה? או, בחור קידש בחורה, ואחר כך היא ברחה מהבית. והם מחפשים איך להתיר אותה בלי גט. אומרים, הקידושין בכלל לא היו טובים. למה? כי אחד העדים הוא לא שומר מצוות. מה הוא עושה שלא שומר מצוות? הוא לא בעל המניין. הוא לא בעל המניין בבוקר, זה רק מבטל מצוות עשה, זה עוד לא פוסל אותו. הוא לא עובר ברכת המזון. אז גם הוא לא מקיים עשה. אבל היה לו חמץ ופסח, עבר הלא ייראה. אבל אין אדם נעשה פסול לעדות עד שיעבור עליו שבו מלכות. לפי הרמב"ם שבו מלכות, יוצא שזה לאו של מלכות. ואז הוא פסול לעדות. המקדש בפסול לעדות, אין חושים לקידושיו. אז מן הקידושין לא היו קידושין. אז יוצא שנפקא מינה, אפילו רואים תמיד לקידושי אישה, נפקא מינה לקידושי אישה. אז אם כן, חוץ ממה שאסור להחזיק חמץ, הרי נפקא מינה יכול לצאת לקידושי אישה, שמי שעובר עליו הוא פסול לעדות. עד כדי כך אתם רואים שחמור האיסור של לא ייראה ולא יימצא. המצווה הבאה, מצוות עשה, שאותה נקיים עם ירצה השם בליל פסח, הוא לאכול מצה בליל פסח, שנאמר, בערב תאכלו מצות. לא ציטטתי את הפסוק, שבעת ימים תאכל עליו מצות, כי אפילו שאנחנו אוכלים מצות שבעה ימים, אבל המצווה היא לאכול כזית בלילה הראשון. זה לא דמי הפסוק, בערב תאכלו מצות, מצווה לאכול מצה בליל פסח, לאכול כזית מצה שמורה. מצווה הבאה והשמינית לפי הרמב״ם, הוא לספר ביציאת מצרים באותו הלילה, שנאמר, וגנת לבנך ביום ההוא לאמור. עכשיו נראה איזה מצוות מהם אנו מקיימים בליל הסדר, ואיזה אנחנו, איזה מצוות הם מהתורה, ואיזה מצוות הם מדברי חכמים. דברי חכמים בליל הסדר. נתחיל במצווה, בבקשה רבי ליפה. כן, נתחיל במצווה של, נדבר על זה מיד, של ויגדת לבנך ביום ההוא לאמור. מצוות ההגדה היא כמובן מצווה מן התורה, שאנחנו מצווים בליל הסדר ויגדת לבנך ביום ההוא לאמור. על כך אני רוצה לשאול שאלה, למה היא מצווה דווקא של ליל הסדר, ולא אנחנו כל השנה מזכירים יציאת מצרים בלילות, כמו שאמר בן זומה מהפסוק, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ודרשו חכמים ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. מכאן שמצווה להזכיר את יציאת מצרים גם בלילות, לכן אנחנו אומרים פרשה ציצית גם בלילות. אם ככה יוצא שיש מצווה להזכיר יציאת מצרים בלילות, אז מה אני מספר לכם, יש מצווה מיוחדת בליל הסדר, שנאמר ויגדת לבנך ביום ההוא לאמור? תשובה. פה מה? פה יזכור לעצמו, ופה להגיד לבן. טוב, פה זה ויגדת לבנך ביום ההוא לאמור? כן, אז המצווה פה היא להגיד לבן. אבל למה המצווה דווקא להגיד לבן? הרי מי שאין לו בן, אומר לאשתו. מי שאין לו אישה, ידאג שאין לו אישה. מי שמחפש ועדיין לא מצא, אז יגיד לעצמו, אומר לעצמו. זאת אומרת שבעצם אפשר גם לומר לעצמו את ההגדה של פסח. אפשר, לא אמרתי שזה רצוי, אבל אפשר לומר לעצמו את העניין של סיפור יציאת מצרים. אז אני חוזר שוב על השאלה, אז מה ההבדל בין יציאת מצרים
לבין, מה ההבדל בין, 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 בין ההגדה לבין המצווה? תשובה? תשובה? להאריך. נכון. מזכירים יציאת מצרים בלילות. מזכירים זה נקרא להזכיר את יציאת מצרים. להזכיר. איך מזכירים? על ידי שאומרים, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אבל בליל הפסח יש מצווה מיוחדת לספר ביציאת מצרים. מכאן העניין של הבן ואשתו ובדרך של שאלה ותשובה. אז יש דבר מיוחד בליל הסדר, והוא להזכיר את ההגדה בדרך של שאלה, שאלה ותשובה. אז לכן דווקא בליל הסדר נאמר, וגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה שאני בצאתי ממצרים. בפסוק כתוב בתורה, והיה כי ישאלך בנך מחר לאמור מזאת. אז מכאן, השאלה אם זה הולך על ידי שאלה או לא על ידי שאלה. תשובה, לפעמים צריכים לעורר את הבן לשאול כדי שישאל. אז הפסוקים אומרים ככה. אתם מבינים אני שואל? כתוב אחד אומר, וגדת לבנך. פסוק אומר, והיה כי ישאלך בנך. ומי זה מתחיל? תשובה, לפעמים יש הבן שהוא ערני ומספיק חכם והוא שואל מעצמו. זה נאמר, והיה כי ישאלך בנך. לפעמים הבן הוא לא חכם בשביל לשאול, אתה צריך לעורר אותו לשאול, אז יש מצווה, והגדת לבנך. והגדת לבנך. אז אם כן, ההבדל בין כל השנה לבין ליל הסדר, שבליל הסדר, בכל השנה המצווה היא לזכור את יציאת מצרים. ובליל הסדר הוא על ידי סיפור דברים. יש אפילו דעות שכל השנה זוכרים את יציאת מצרים, ואפשר לזכור את יציאת מצרים אפילו במחשבה. במחשבה, למה? כי עניין של עמלק שהיה לנו לפני שבועיים, אז מאיפה יודעים שזה דווקא בקריאה בספר תורה, אולי בלב, ששם כתוב, זכור את אשר עשה לך עמלק, כתוב לא תשכח. אז אומרת, אומר המחילתא, לא תשכח בלב. מה אני מקיים זכור? זכור בפה. כלומר, שם כתוב לא תשכח, לכן זכור זה בפה. אם לא כתוב לא תשכח, אולי זכור זה גם בלב. אז לכן המצווה של למען תזכור את יום זכר מצרים כל ימי חייך, זה לזכור את יציאת מצרים בעצמה. אולי אפשר לזכור גם בלב, גם מזכירים בפה, אני השם אלוקים את מצרים. אלא סדר, המצווה היא דווקא להגיד. אז אפילו אם נגיד שכל השנה לא יוצאים, אפילו נגיד שכל השנה יוצאים בירור הלב, ליל פסח צריכים דווקא הגדה בפה. ולא רק הגדה בפה, אלא גם הגדה שאומר אותה המספר בדרך של סיפור, ברחבת הדברים, ופותח לפי הסדר של ההגדה, שפותח בגנות ומסיים בשבח, מתחיל מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, זה הגנאי, ואחר כך קרבן המקום לעבודתו. אז לכן סדר המצווה בליל פסח הוא דווקא לומר את כל סדר ההגדה על הסדר של פסח מצה ומרור, ולכן אנחנו בלילה הזה נותנים שבח והודיה לקדוש ברוך הוא על שהוציאנו ממצרים, וזה עניינה של ההגדה. הרי לנו המצווה של הגדה שהיא מצווה מן התורה, אז הגדה היא מצווה שאנחנו מקיימים אותה מן התורה. אז השאלה היא, למה לא מברכים על ההגדה? למה לא מברכים אשר קיצנו מצוותיו וציוונו לומר את ההגדה? האם יש ברכה על מצוות של אמירה? מצאתם ברכות על מצוות של אמירה? הלל? עוד? מה? ביקורים זה מצווה של עשייה, אז אומרים, אבל האם מצאתם מצוות של אמירה שמברכים עליהם? מגילה, ספירת העומר. אם כן, יש מצוות שהן מצוות של אמירה ומברכים לפניהם. אז שואל החתם סופר, למה לא מברכים על ההגדה של פסח? לפני כן עובר לעשייתם, הוא אומר, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, ברגע הזה הוא יצא ממצרים, על מנת לקבל את התורה בהר סיני, כמו שנאמר, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. אז אם כן, מתי בני ישראל נתחייבו בקיום המצוות בהר סיני? זה גם קשור לפרשת השבוע, תזריע, שמוזכרת במצוות המילה, וכבר הסברנו הרבה פעמים, שאנו מלאים את ברית המילה כמו אברהם, יצחק ויעקב, כמו אברהם שמל. אבל המצווה למול לא נלמד מאברהם, אלא נלמד מ...
פרשת השבוע, יום השמיני, מול בשרה עולתו, אומר הרמב״ם, למה? שים לנגד עיניך העיקר העיקרים, שכל המצוות נצטווינו בסיני, כלומר שאפילו מצוות מילה לא מאברהם, כי אברהם עוד לא קיבל את התורה, אלא מסיני נצטווינו במילה. אם כן, כל המצוות נצטוו ישראל בסיני, ולפני הר סיני, בשלושה דברים נכנסו בני ישראל לברית, במילה, טבילה והרצאת הדמים, כלומר, עוסקים פה בשאלה מי הוא יהודי? יצירת העם היהודי, אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. מתי כל זה קרה? קרה במעמד הר סיני, כשאמרו נעשה ונשמע, קיבלו עליהם את המצוות, יוצא שאז הם נהיו יהודים. אז הדין הוא גר שטובל לשם גירות, מתי הוא מברך? הגר הטובל מברך לא לפני הטבילה, אלא בגמר הטבילה. זה הגמרא בפסחי פסחים דף ז' אומרת, כל המצוות כולם מברך עליהם עובר לעשייתם, כל המצוות מברכים קודם, חוץ מברכה של גר שטובל, כי לפני כן הוא לא יהודי, איך הוא יגיע להגיד, אשר קידשנו מצוותיו, עוד לא מצווה, אחרי שהגר עולה מן המקווה, גומר את הטבילה, קודם מל את עצמו, עכשיו הוא עולה מן המקווה וטובל, אז הוא מברך על הטבילה, כי עכשיו נעשה יהודי. אומר לך, אתה מסופר ואנחנו הרי, כל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו, כאילו הוא הרגע יצא ממצרים, אז איך הוא יברך לקרוא את ההגדה? עוד לא יצא ממצרים, אבל כשהוא גומר את ההגדה ומגיע לברכה שאחרי ההגדה, זה הברכה על ההגדה. ומהי הברכה? זה מה שלכן מסיימים את ההגדה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, שאמר והגעת לבנך ביום ההוא, לאמור בעבור זה, אחר כך הקטע שלפיכך אנו חייבים להודות ולהלל זה לומר שירה על היין, ובגמר השירה על היין אנחנו מברכים את הברכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, והגענו הלילה הזה לאכול במצה ומרור, ונודה לך שחדש על ואתם עבדותם, ברוך אתה השם גאל ישראל. אז הברכה הזאת היא הברכה על ההגדה. אומר לך, אתה מסופר שאנחנו מברכים בסוף, זה כאילו שברכנו בהתחלה. אנחנו ביציאת מצרים כמו גר שמל ולא טבל. אז אם כן, מצוות ההגדה. למה אני מדגיש מצוות ההגדה היא מצווה מדאורייתא? כדי לדעת שמצוות מהתורה הן הן שצריכות כוונה. אז צריך להתכוון בלילה הזה על מצוות ההגדה לקיים מצווה מן התורה. וכן מצוות מצה היא באמת מן התורה, ולכן אנחנו מקיימים בלילה הזה מצוות מצה שהיא מן התורה, ומצוות הגדה שהיא מצווה מן התורה. רבי ליפה הזכיר קודם מרור, לעומת מרור, שמרור היא מצווה דרבנן, והחרוזת כמובן דרבנן. אם כן, יש מצוות שהן מהתורה, ויש מצוות שהן מדרבנן, למי נפקמינה, שיעור, כוונה, ובמצבים מיוחדים כמו לחיילים. שיעור, כמה שיעור, למשל, של מצה, מצוות מצה, כזית. כמה זה כזית? בערך, אומרים, 27 גרם, 30 גרם, אבל המרור השיעור שלו רק 19 גרם, 17 גרם. זאת אומרת, שבמרור, שדרבנן, מקילים יותר בשיעור. אז אם כן, נפקמינה, להתכוון במצה מצווה דאורייתא, ומרור מצווה דרבנן, והשיעור של כזית של מצה יותר גדול מהשיעור של מרור, וכן חיילים שהם בשירות ולא יכולים לעשות סדר, כמעט שלא יכולים חמש דקות לעשות סדר, אז יכולים להגיד לה שאמר רבן גמליאל, כל שלא אמר שדברים האלה פסח, לא יצא לכבודו ואלה פסח, מצה ומרור, יש אגדה מקוצרת שהתקין הרב גורן, זכר צדיק לברכה, שכוללת בעיקר את הדברים הללו, אז אומרים סדר מקוצר, אז צריכים לדעת, הדברים דאורייתא, לשים עליהם דגש. אם כן, פתיחת ההגדה היא בקידוש. כוס הקידוש בעצמו הוא דאורייתא או דרבנן? כוס הקידוש יש לו שתי תפקידים. אחד כוס ראשון מארבע כוסות, שתיים כוס של קידוש. ואז נשאל שאלת מה נשתנה על הכוס של הקידוש. מה נשתנה כוס הקידוש בליל הסדר מכוס קידוש של כל השנה? שכל השנה בעל הבית מוזג לעצמו, ועכשיו אחר מוזג לו דרך חירות, הרי השינוי הראשון. והשינוי השני, שכל השנה כולה אדם מוזג לעצמו ועושה קידוש, ונותן לכל המסובים. אבל אל הסדר,
המצווה שאחר מוזג דרך חירות, וגם מצווה שיהיה לכל אחד כוס אחד מארבע כוסות. אז אם כן, מוזגים את הכוס לכל אחד ואחד לפני הקידוש. זה שברכת בורא ועד הגפן מיד עם סיום הברכה של הקידוש, מקדש ישראל והזמנים ושהחיינו, יוכל כל אחד ואחד לשתות. אז הרי לנו שינוי שני, שמוזגים את הכוסות של כולם כוס מלאה. והשינוי השלישי, שכל השנה בכוס של קידוש מספיק שאחד מי שיש לו קצת יין בבית, אין לו מספיק, יטעם מן היין טעימה מסוימת, כמה מסוימת, יש שלוק אחד, אפילו אם יש כוס אחת, נהוג במשפחות הכי פשוטות, שהכוס עוברת בין כולם. יש מנהגים יותר טובים, שיש מספיק יין, ואז מוזגים לכל אחד ואחד, אבל כמה מוזגים? קצת, שלכל אחד יהיה כוס לחוד. אבל בליל הסדר, המצווה היא לשתות כשיעור, וזה גם לנו השאלה, כמה השיעור? רביעית. כמה זה רביעית? יש אומרים 86 גרם כמניין גימטריה כוס, יש אומרים לפי שיעור חזוניש 150 גרם כמניין כוס הגון, ועל כל פנים, בין למר ובין למר, שותים את הכוס הגון זה 150 סיסי, ואת כל זה שותים בהסיבה, בהסיבה. הרי השינוי השלישי, שכוס הקדוש שותים בהסיבה, כל ארבע כוסות יש מצוות הסיבה, הסיבה זה מצווה דרבנן, ארבע כוסות מצווה דרבנן, אז יש לנו אם כן עוד שתי מצוות דרבנן, הסיבה וארבע כוסות. מי שלא יכול לשתות כל הכוס, קשה לו לשתות יין כל כך הרבה, יכול לשתות לאט לאט, לא במהירות, שלא ייתקע לו בגרון, אבל מצווה לשתות לפחות רוב כוס, וזה שוב שינוי מכוס של קידוש, שכוס של קידוש מצווה שישתה קצת, ופה המצווה שישתה לפחות רוב כוס. לפי דעת עוד פוסקים אחרים, לפי רמב"ן, מצווה לשתות כל הכוס. אני משתדל לשתות כל הכוס, אם זה כל זה מי שיכול, ישתה כל הכוס. מי שלא יכול, ישתה רוב כוס. ממה ישתה? ישתה יין או ישתה מצנבים? אז יש עניין, הרב פרנק, זכר צדיק לברכה, בספר מקראי קודש, כותב שיש עניין גדול ביין, מפני שהנס נעשה ביין, ובשולחן ערוך כתוב יין אדום, וצריכים שמחת בחגיך, משקיע משמח, יש מצווה ביין. מצד שני, עלול אדם שאינו מורגל, איך כתוב הפוסקים, אינו למוד לשתות יין, אז יכול להסתחרר לו הראש, והוא לא יחזיק ראש באגדה, אז יוצא ידי מצנבים גם כן. אבל שמעתי עם מורי ורבי הרב יוסף כהן, זכר צדיק לברכה, שמעתי אצלו במחלקת דיינות מכון הריפי שלו, אז אמר לנו שהרב פרנק היה נותן עצה טובה לאנשים, שקנים לשתות יין, רוצים מצנבים, אבל יש להם מצווה לשתות משקיע משמח, אז למזוג קצת יין לתוך המצנבים, ואני ככה עושה כל השנים, לוקח מצנבים תירוש, שם לזה קצת יין, יוצא ידי כל הדעות. אז זה העצה הכי פשוטה. יש אחרים שותים יין שולחני, שהוא פחות משקר, אבל מצד שני הוא לא מתוק, תלוי אם אוהבים את זה או לא. כל פעם כל אחד ייקח יין מה שהוא אוהב לארבע כוסות, ועכשיו יוצא כוונה. אמרנו שמצוות צריכות כוונה, גם מצוות דרבנן צריכים להתחילה כוונה. אז שוב, מה נשתנה כוס קידוש מכוס של כל השנה? שצריכים לכוון בקידוש, לצאת ידי חובת קידוש, וגם ידי ארבע כוסות, כי זה שתי מצוות שונות. עובדה שהכוס השני והשלישי זה רק מצוות ארבע כוסות, ובכוס הראשון יש לו שתי מצוות קדש, מצוות הקידוש. הרי לנו סימן הראשון של הסדר שהוא קדש. הסדר הוא קדש ורחץ, כרפס יחץ. על הסדר קדש ורחץ שואל בעל אבני נזר, למה הסדר הוא כך? הרי הרחיצה מסמלת את הטהורה. את הטהורה. וכתוב סור מרע ועשה טוב. אז היה מתאים שקודם נטהר, אחר כך נקדש. אולי נעשה ורחץ לפני הקדש, להיטהר לפני הקדושה. אבל צריכים לזכור את יציאת מצרים. שיציאת מצרים הייתה בחיפזון, שאלמלא הוציאו אותם הקדוש ברוך הוא במצרים, באותו שעה כבר היו שקועים בממתת שערי טומאה, והיו טובים שם, והקדוש ברוך הוא ברחמיו, נתן להם שתי מצוות לאחז בהם, דם פסח ודם מילה, שהם מראות על מסירות נפש ועל דבקות בו יתברך, בזכות שתי המצוות יצאו מיד במצרים. היו נשארים עוד רגע, היו נטבעים שם במצרים. לכן יציאת מצרים הייתה בחיפזון. אז כמו שכותב הרב רבנו יונה בשערי תשובה, שבדרך כלל הסדר הוא סור מרע ואחר כך עשה טוב. על מקרים שצריכים להיות בחיפזון לצאת מהרע ולבאר אותו, אל תתעסק הרבה עם הסור מרע. כי עד שתגיע לעשה טוב, אולי תטבע ברע,
אלא תתחיל, לפעמים מותר להתחיל ישר בעשה טוב. לכן יציאת מצרים יתה בחיפזון, הסדר הוא קדשם, אחר כך תהרם. לכן יציאת מצרים, וגם לדורות, נקבע הסדר קדש ורוחץ, לומר לנו שאדם מקדש עצמו, ולפעמים אחר כך ירחץ. וזה נוגע בליל הסדר, שמזמינים הרבה אנשים לליל הסדר, ולא כולם שומרי מצוות, ולא כולם מקיים את כל המצוות. אז מה נגיד להם? נגיד להם, קודם תקבלו עליכם תשובה. קודם תקיימו את כל המצוות. אחר כך תבואו ליל הסדר. לא. לכן נקרא ליל הסדר, ליל הסדר, שיהיה סדר. מה הסדר? סדר השונה מכל השנה. שכל השנה הסדר הוא סור מרע, ואחר כך עשה טוב. זה לאדם רגיל, קודם לומד, להיזהר, מה לא לעשות, מה כן לעשות, אחר כך לאט לאט בהדרגה, כמו מכון מאיר, בלי כפייה, לאט לאט בהדרגה. אבל ליל הסדר, ליל הסדר, הסדר הוא הפוך. הסדר הוא קודם קדשם, אחר כך תארם, כל דכפי יתה ויכול. שמתוך הקדושה ומתוך המצוות של ליל הסדר, ומתוך גודל ההערה, שזה הלילה הזה הוא לילה כיום להעירה, שזה לילה שהוא כמו יום, עובדה שעוברים את הלל גם בלילה, לילה מיוחד, יש שפע קדושה יורד מהצינורות בלילה הזה, אבל הלילה הזה הסדר הוא הפוך. זה נקרא ליל הסדר, שסדר מיוחד קודם קדשם ואחר כך תארם. כך אומר אבני נזר, זצ"ל. לכן מתחילים דווקא בקוס של הקידוש, להורות קדשם תארם. אז מצוות הקידוש היא לקדש, זה גם קשור לפרשת החודש, כי מה מסיימים בקידוש? מקדש ישראל והזמנים. קדש את ישראל שהם מקדשים את הזמנים. הסיומת הזאת היא שונה משבת, שבשבת אומרים מקדש השבת, ובו מברכים מקדש ישראל והזמנים. ואם קורה שחל פסח בשבת, מקדשים, אומרים מקדש השבת וישראל והזמנים. אז זה קשיא, שבת זה גם זמנים. זמנים זה כולל את שבת. למה מפסיקים בשבת בין השבת, ישראל והזמנים? נעשה ישראל לחוד, זמנים לחוד? לא. מקדש שבת, השם מקדש את השבת, כמו שביארנו בתחילת דברינו, על פרשת החודש הזה לכם. חודש הזה לכם, יצבו ישראל, שישראל מקדשים את הזמנים. כל עניינו של פסח הוא קדושת הזמן. מה זה קדושת הזמן בליל הפסח? בית דין של ישראל קובעים את החודש. אחר כך, כל דבר, פסח יש לו זמן. ביעור חמץ, יש לו זמן. חצות היום, מדויק. אכילת המצה, יש לה זמן. בערב תאכלו מצות. בא אחד אומר, אני נורא זריז במצוות. הילדים שלי מתים על המצה. כבר בחמש הם אוכלים מצות. תראו איזה ילדים טובים יש לי. כבר בחמש הם מחזיקים את המצות ואוכלים. זה טוב או לא טוב? רע מאוד. שאסור לאכול מצה בליל פסח. שכתוב בתורה, בערב תאכלו מצות, גם לזה יש זמן. אז בזה שונה שוב מה נשתנה פסח מכל השנה. שתקף מתחיל, כידוע, שעון קיץ. בשבת הקרובה, הרבה משפחות יאכלו סעודת שבת, באור יום, מותר או אסור או מצווה. משפחה שצריכה את זה בשביל הילדים, שלא ישנו התינוקות, מצווה. ומתי מקבלים עליהם שבת מבעוד יום? מה פתאום אפשר לעשות שבת לפני כן? אפשר שמוסיפים מחול על הקודש, זה מצווה מהתורה, אז אפשר לשים מחול על הקודש. אז בליל פסח אמר לך הכתוב, בערב תאכלו מצות. לא אמרתי לך אלא בערב. כלומר זה גם זמנים, הזמנים הם מדויקים רק בערב. וכמו שכתוב עוד, על מצות ומורים יאכלו הוא. זאת אומרת שאפשר לקדש והכל רק בערב, ולא מועיל העניין של תוספת שבת. אפשר להוסיף מחול לקודש, אבל לא, ליל הסדר אי אפשר להתחיל אותו קודם, ולכן גם מצה אסור לאכול. אז אם כן אנחנו רואים שפסח יש עניין מיוחד של הזמנים, של קדושת הזמנים. מתי שריפת חמץ, ליל הסדר להתחיל אותו בזמן, לכן לא לדבר אחרי בית כנסת, לא לדבר עם חברו, מה נשמע, איפה השגת מצות ואיפה ככה ואיפה אתה עושים סדר. ולסדר לא מדברים ישר לעניין של המצווה. ובקידוש אומרים מקדש השבת וישראל והזמנים. למה הסדר ככה שאלנו? כי השבת, השם מקדש את השבת שקדושתה קבועה וקיימת, אחר כך מקדש את ישראל שהם מקדשים את הזמנים. זה המצווה של פרשת השבוע, פרשת החודש הם מקדשים את הזמנים, במיוחד זה מסור לפסח הקדושה הזאת. אז דיברנו על
שתיית הכוס של מהסיבה, לכן לא ייקח כוס גדולה מדי, כי יש מצווה לשתות לפחות רוב כוס. אם ייקח כוס גדולה מדי, אולי קשה לו לשתות, לכן ימדוד בליל הסדר. למדוד, בליל הסדר אסור למדוד, אבל לפני כן יש לי כלי מדידה, יכול למדוד בבוק של תינוק, אפשר למדוד כלי שיש בו שנתות, למדוד את הכוסות, וידע כמה השיעור לכל המסובים, כי לפעמים יש כוסות שמדי קטנות, ואז המסובים לא יוצאים, אז כן, לכן צריך לדעת בדיוק איזה כוס לקחת. יוצא שבכוס ראשון מקיימים שתי מצוות, מצוות קידוש ומצוות ארבע כוסות. אחרי מצוות הקידוש, אז הכוס ראשון הוא בעצם מתחיל את ההגדה של פסח, מצוות ההגדה. אחר כך מתחיל אורחץ, כמו שאמרנו, שגם הוא שינוי שעושים רק בשביל התינוקות, כי בעצם הרחיצה הזאת בעצם על פרי שטיבולו במשקה, שכל השנה אנחנו לא מחמירים עד כדי כך, שצריך רחיצה, ובליל הסדר, כדי שהתינוקות יתעוררו לשאול, אנחנו מקיים את המנהג הזה של אורחץ, ולכן איך ניטול אחר כך ידיים של המוצי? הרי מי שידיו כבר נטולות וכבר הוא טהור, מה הוא יברך נטילת הידיים של המוצי? הנטילה הזאת לא מברכים, יישר כוח, כי זה רק מנהג ולא מעיקר הדין. אבל איך הוא יברך על המוצי? כבר ביטל את הנטילת ידיים של המוצי, כיוון שכבר נטל, כבר יצא ידי חובה, אז איך אחר כך הוא ינטול ידיים ויברך? לכן צריכים להתכוון בפירוש לא לצאת, לא לפתור נטילת ידיים של המוצי. כלומר, המצוות צריכות כוונה חיובית, אבל גם כוונה שלילית מועילה, כמו באתרוג. בסוכות שהופכים את האתרוג, לא לצאת, גם כאן כוונה הפקית, לכוון, לא לפתור נטילת ידיים של המוצי, של המוצי. הגענו לעניין של המצות, שמקמים את העניין של יחד, קרפס, כמובן, קרפס קודם, קרפס, זה כדי לעשות שינוי לתינוקות, ואז כל אחד ואחד אוכל איזה ירק כמנהגו, תפוח אדמה, סלרי, ומברכים על הקרפס בורא פרי אדמה אחרי טיבול במי מלח. ויש חידוש בברכה של הקרפס ביחס למרור, כי על המרור מברכים על אכילת מרור, אבל המרור הוא גם פרי אדמה. מה עם ברכת, יש כידוע ברכת הנהנין ויש ברכת המצוות. ברכת המצוות זה ברכה על אכילת מצה, על אכילת מרור, זה ברכת המצוות. ברכת הנהנין, בורא פרי הגפן, המוציא לחם מן הארץ, בורא פרי האדמה. על המרור לא מברכים בורא פרי האדמה. מה עם בורא פרי האדמה של המרור? מה קרה לו? ברח? איך מותר לאכול מרור בלי ברכה? אז תגידו לי, טוב, כבוד הרב, אסור לאדם להנות מהעולם הזה ולא ברכה. מרור, איזה הנאה יש בו? מרור, אז מרור לא מברכים עליו מרוב שהוא מר, אבל אתה אוכל אותו, אתה אוכל, ואתה מתכוון לאכול. אז מה עם המרור? איפה הבורא פרי אדמה של המרור? תשובה, הבורא פרי אדמה של המרור, בירכת על הקרפס בורא פרי אדמה. אז יוצא שיש שני הפכים בנושא אחד. בברכת בורא פרי אדמה של המרור, של הקרפס, כן לכוון על המרור, שיהיה לך בורא פרי אדמה גם על המרור. ומאידך גיסא, בנטילת ידיים לכוון, לא לצאת, שני דברים הפוכים, ידיים לא לכוון. הגענו ליחץ של המצה האמצעית, שחוצים אותה לשניים. הגמרא אומרת למה, מה דרכו של עני בפרוסה, אף מצה, אנחנו כדרך העניים בפרוסה, לכן אנחנו חוצים את המצה האמצעית, ש... עושים אחר כך שתי ברכות, המוצי ועל אכילת מצה. המוצי על המצה העליונה וקצרים שלמה, ועל אכילת מצה על האמצעית. אז אנחנו לוקחים שלוש מצות, כיוון שאנחנו מקיימים יחץ, כדרכו של אני השובר את המצה, איפה יהיה לנו לחם משנה? יש מצוות לחם משנה, אנחנו לוקחים שלוש מצות, כדי ראשונה והשלישית ישמשו לחם משנה, ומצד שני נקיים יחץ ו... נבצע חלק אחד גדול מהשני, חלק אחד נצפין, נצפין לאפיקומן. ומה זה בא לומר לה? מצפינים את האפיקומן. אמר לנו, הגאולה תהיה בשנת זאת וזאת. מותר להגיד את זה? משיח יבוא בשנת זאת וזאת. המצה היא צפונה, כמו שהגאולה היא צפונה. היא צפונה ובוא תבוא בזמן ביתה אחישנה. הכל לפי רצונו התברך. 2000 שנה חיכה היהודי להקמת מדינת ישראל ונזכינו
להקמת המדינה בשנת תש"ח. מישהו ידע מתי תקום המדינה? לא ידענו. הכל נפלאות מאיתו יתברך. אז הגאולה עתידה ביאת משיח צדקנו, הוא יבוא כשיעלה רצון מלפניו, בבחינת זכו, בבחינת החישנה. אבל אנחנו בטוחים וסמוכים שהגאולה תבוא. אבל אם יש לנו רשות לקבוע את הזמן, לא. לכן זמן הגאולה הוא צפון. זה העניין של הצפון, שמצפינים את האפיקומן בין קר לכסת, להורות ולרמז על הגאולה העתידה שהיא צפונה. והגענו לעניין של המגיד, ואז מקיים מצווה מהתורה של זכר ליציאת מצרים, ובתחילתו אנחנו מזמינים את כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח, מתחילים בגמילות חסדים, כעיקר האדם שיכין את עצמו לפסח היא על ידי גמילות חסדים, וזה גם זכות להיגאל למצרים, לכן מי שיכול, ראוי שיזמין לביתו מי שזקוק לחג הפסח, מי שזקוק לאגדה, או מי שרוצה יתרום לכל מיני קרנות שעוסקים בסדרים ציבוריים, ויש עניין לתרום לגמילות חסדים, בבחינת כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח, ובזכות המצווה הזאת, בעזרת השם, נגיע להיות בני חורין. לפני מה נשתנה, יש פה דבר מיוחד שכתוב אותו בהלכה ולא כולם יודעים אותו, והוא שמסלקים את הקערה מן השולחן אחר, להראות כאילו כבר אכלו. כלומר, זה דבר תמוע. עוד לא אכלנו, כבר מסלקים את הקערה. למה? זה כדי שישאלו את התינוקות. כדי שהתינוקות ישאלו, ישאלו. וכשישאלו את התינוקות, נסביר להם שמצווה לספר ביציאת מצרים, זאת אומרת, כיוון שהסדר הוא סדר אגדה ואחר כך אכילת המצה, אז סילוק הקערה מן השולחן מורה לתינוקות שאין לנו אפשרות לקיים מצוות מצה מיד, עד שנספר ביציאת מצרים. לכן מרחיקים עכשיו את הקערה מעל השולחן, כאילו כבר אכלו ומוזגים כוס שני, כדי שיראו התינוקות וישאלו, למה אתם מוזגים כוס שני קודם הסעודה, מה קרה? אז זה העניין כדי לתת פרסום מניסה לעניין שאין רשאים לאכול את המצות עד שנספר ביציאת מצרים, ולקיים את הדרשת חזל לחם עוני. לחם עוני, אמרנו שיש לו שני מובנים, עוני של עני, לכן עושים את היחץ, וגם לחם עוני דרשו חזל שעונים עליו דברים הרבה. שונה הקוס של הקידוש ממצוות ההגדה, שקוס של קידוש טעון הסיבה דרך חירות, אבל ההגדה לא צריכים דרך חירות. למה הגדה לא צריכים דרך חירות? כי קשה להסב בהגדה, קשה לדבר כשמסיבים. למה הגדה לא צריכה הסיבה וגם לא ראויה לעשות בה הסיבה? כל זה למה? כי אדם חייב להראות את עצמו כאילו הוא יצא עם מצרים. אז מאיפה הוא פותח? עבדים אלו פרעה במצרים. זה דרך חירות או דרך עבדות? דרך עבדות, הוא צריך לזכור את העבדות שהיינו במצרים. ועבדות, גם עבדות פיזית, עבדים היינו לפרעה במצרים, וגם עבדות רוחנית של ארמי עובד אבי וכולי וכולי. עבדות רוחנית של מצרים מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. אז לכן כיוון שפותח בגנות ומסיים בשבח ועדיין לא הגענו לחירות ומתחיל דווקא בעבדים היינו, לכן הגדה לא צריכה הסיבה. אז שונה הגדה מקוס של הקידוש שהיא צריכה הסיבה. עד אי מתי מצוות ההגדה? גם יש לה זמן או אין לה זמן? יש לה שיעור או אין לה שיעור? יש מחלוקת של התנאים עם אכילת קורבן פסח היא עד חצות או עד שיעלה עמוד השחר. וכיוצא בדבר הזה גם לעניין ההגדה וגם עניין אכילת מצה. למה? אם נחלקו על קורבן פסח עם עד חצות או עד עמוד השחר, והרי מצוות המצה והמרור, על מצות ומרורים יאכלו הוא. אז המצוות אכילת מצה היא גם כן תלויה בשאלה עד מתי זמן אכילת מצה עד חצות או עד שעלי עמוד השחר. ומצוות הגדה של פסח אף היא תלויה בדבר הזה, כי מצוות ההגדה הוא והגעת למנחה בעבור זה, לא בעבור זה עשה השם לי, ובעבור זה דרשו חז"ל, לא אמרתי לה בזמן, שפסח מצה ומרור מונחים לפניך. מתי מונחים לפניך? לפי מי שומר עד חצות, זה עד חצות.
לפי מי שאומר עד שעלה עמוד השחר, זה עד שעלה עמוד השחר. אז אם כן, יוצא שיש להחמיר ולגמור את החלק הראשון של ההגדה לפחות לפחות עד חצות, לא רק מצוות אכילת אפיקום עד חצות, אלא כל מצוות הנגזרות מזה, והוא אמירת ההגדה ואכילת מצה, שיהיה עד חצות. אז למה היו מספרים ביציאת מצרים בבני ברק כל אותו הלילה? מעשה ברב אליעזר, רבי יהושע, רבי אליעזר בן עזריה, שהיו מסובים בבני ברק כל אותו הלילה. ואז אתה תדפוק על השולחן בכלל לא להגיד, רבותיי, אני דעתי עד חצות. אז הגיעו תלמידיהם, אמרו להם, הגיע הזמן לקריאת שמע של שחרית. מה פתאום? הוא ידפוק על השולחן ויגיד, לפי דעתי, בחצות אנחנו התקווה, זהו, סיימנו. אז למה הוא המתין את שעל עמוד השחר? הרי לפי רב אליעזר בן עזריה אז היה, א', זה מקומו של רבי עקיבא היה, אז רבי עקיבא נותן לו כבוד שלנהוג כמותו כל אותו הלילה. שנית, אז היו צריכים התנאים להתחלק ביניהם ולהגיד, מי סובר כרבי עקיבא יעשה עד הבוקר, מי סובר כמו רבי עזריה קם בחצות ואומר שלום, למה לא הלכו, למה נשארו? מכאן מביא בעל ההגדה ראייה שכל הרבה יצאים מצרים, הרי זה משובח, הרי זה משובח, אפילו שכבר עד חצות לפי רב אליעזר בן עזריה, הוא לא פרש, הוא נשאר. אלא סיפור יציאת מצרים הוא באמת לכל אחד תלוי בדין של אכילת קורבן פסח, ומלא בדין של המצות, ולכן לענייננו, סוף זמן אחרי אפיקומן, הוא גם תלוי בזה. דהיינו, לפי רב אליעזר בן עזריה עד חצות, אחרי אפיקומן עד חצות, לכן כתוב בספרים, זמנים, 1137, 1237, זמן אכילת אפיקומן. כל אופן רבי עזר בן עזריה, לפי רבי עקיבא, יכול גם אחר כך, לכן מי שלא אוכל עד חצות, יוכל גם אחר כך לסמוך על הדעות השחרית. אבל מכאן למדים, מזה שאפילו רבי עזר בן עזריה, שלשיטתו המצווה היא רק עד חצות, מעיקר הדין, אבל הוא המשיך לספר ביציאת מצרים כל אותו הלילה. מכאן שמצווה לספר ביציאת מצרים כל אותו הלילה. מי שגמר את הסדר ככה ב-4, 4 וחצי, יש כאלה שיושבים עוד ללמוד עד ותיקין של הבוקר ומקיים את המצווה הזאת. אז אם כן, יוצא שמכאן למדים שכל מרבה הרי זה משובע וכל אחד יספר את גודל הנפלאות שהיו ביציאת מצרים וגם בימינו שזכינו ברוך השם לראות את ניסי הקדוש ברוך הוא ואז אנחנו מתפללים על זה בהגדה של פסח בסוף הברכה שהזכרתי קודם, מתפללים שהשם יגיענו לזמנים ולרגלים אחרים ונזכה בעזרת השם לקיים את קורבן פסח כהלכתו בבניין בית מקדשנו במהרה בימינו אמן. ועל זה אומרים, אני רציתי להגיד עוד מילה אחת בלשון, ועל זה אומרים ונאמר לפניו שירה חדשה הללויה ולא ונאמר, למרות שמתפללים לגאולה עתידה, ולרי פה אומרים את שני הפרקים של גאולת מצרים. לכן אומר המשנה ברורה, שני פרקים ראשונים עוסקים בגאולת מצרים. צאת ישראלים דקור מעם לא עז, לכן צריכים לומר, ונאמר לפניו שירה חדשה הללויה, ואחרי כן בברכה, אז אומרים אשר גאלנו וגאלת אבותינו, ואז אומרים, כן אשר גאלנו וגאלנו ועבדים אחרים אחרים, מתפללים על הגאולה השלמה, שהשם הגאלנו ועבדים וגאלנו אחרים ונגדנו שלום, ואז מברכים נודה לך שיר חדש, נושאנו ברוך אתה השם, גאל ישראל, וזה ברכה על הגאולה העתידה ועל ההגדה. כמו שהסברתי, הם מגיעים לכוס שני ששותים אותו בהסיבה. אחר כך אוכלים מן המצות, אז זה כידוע יש מצווה לאכול כזית מן המצה, ואוכלים אותם בהסיבה, ואז מצווה לקחת גם מהמצה העליונה וגם מהמצה הפרוסה. לוקחים את שתי המצות העליונה והפרוסה יחד, למה? כי ברכת המוציא הולך על העליונה, ברכת אכילת מצה על התחתונה, ויש אומרים להפך, לכן צריכים לכתחילה לאכול שני זיתים. אז מי שיכול, יאכל שני זיתים ביחד, מי שלא יכול, כמו נשים, יאכלו זית אחד, ויתכוון לשם אכילת מצה, וההבדל הוא שהמצה אוכלים בהסיבה, ואת המרור ללא הסיבה. למה מצה בהסיבה ומרור בלא הסיבה? המצה היא סמל של הגאולה, לכן הוא צריך הסיבה. המרור זכר לעבדות,
אז כמו שהגדה לא צריכה הסיבה משום מתחילים בעבדים היינו, גם הרור אינו צריך הסיבה. שונה המצה, אכילת מצה, מאכילה של המוטי של כל השנה, במה? שוב, מה נשתנה אחד שלא אומרים אותו? שכל השנה תובל את המצה, תובל את הלחם במלח, נכון? יש מצווה. לא תשבית ברית מלח. את המצה לא תובלים במלח. למה? לחם עוני. לחם עוני. מצה אין צריך מלח משום לחם עוני. אז אם כן, מצוות אכילת מצה היא שוב מצווה מן התורה. לכן יש לנו מצוות אגדה מהתורה ומצה מהתורה, וכידוע יש מהדרים לאכול מצה שמורה עבודת יד, כולם צריכים מצה שמורה. אבל יש מהדרים לאכול מצה שמורה עבודת יד משום לשמה, שאומרים שלשמה זה רק במצה שמורה עבודת יד. ויש מהדרים אחר מצת מכונה שנשמרת מחמוץ, וכל אחד ואחד יעשה לפי מנהג אבותיו בידו. אני אישית נוהג לקיים מצוות אכילת מצה במצה שמורה בליל הסדר, וכל הסדר אוכל מצה שמורה עבודת מכונה. אבל בליל הסדר לוקח מצת יד ונותן לכל אחד בני המשפחה. נפקא מינה שיש כזה מנהג שלוקחים שלוש מצות. מי שיש לו משפחה גדולה, שלוש מצות זה רק טוב בשביל ליל הסדר לאיש אחד, שניים, אבל איך ייתן לכל משפחתו? לכן הוא צריך לקנות הרבה מצות, לעשות חשבון כמה מצות. אפשר גם לשקול את המצות, מישהו יודע כמה משקל מצה. מצאתי יד כמה היא, מישהו יודע? משקל בגרמים, כמה משקל? 150. 150? כן? אני המצות שלי זה או 60 גרם או 80 גרם, מצות יד שאני צורך. אחת היא או 60, הקטנים זה 60, הגדולים זה 80 גרם. מה נפקא מינה? שאם אמרנו כזית זה 27 גרם, בוא נגיד 30, אי אפשר לחשב בדיוק, נגיד 30 גרם. עכשיו, כמה כזיתים של מצה אדם אוכל בליל הסדר בכלל? אדם אחד, כמה אוכל? ארבע, איזה ארבע? שניים ראשונים על אכילת מצה יש אומרים שני זיתים, הרי שני זיתים, אחר כך... לא, זה אמרתי, שניים הראשונים זה של מצה. אחר כך, כורך להפיק קומן עוד כזית, כורך זה של הלל הזקן, עוד כזית אחד, להפיק קומן עוד כזית, הרי ארבעה זיתים. אם כן, מי שמחשב כמה לקנות, צריך לפחות לקנות 4 כפול 30. אגב, 30 זה 120 גרם. אכפל 120 גרם במספר בני הבית, אנשים ונשים, ומצא את כמות המצות הדרושה לך בשביל ליל הסדר בלבד. לכן החכם עיניו בראשו, לא יקנה רק 3 מצות ויגיד, אוי, שכחתי לקנות, אוי, אין לי יותר, מה אני אעשה? לא. ידע מי בא אליו. וחובת המארח לדאוג ולהכין, וגם להכין קצת יותר, שיהיה ברווח לכולם. לכן להזמין מצות ברווח, מי שאוכל למצות יד, מה שמעתי מצות יד, זה 60 או 80 גרם המצות שלי, ככה זה. אז אני מכין ברווח, אני יודע שלפחות יספיק לכל איש ואיש, לפחות 120 גרם. כל שקטנים והילדים לא יכולים לאכול כל כך הרבה, או גם נשים קשה להם לאכול שני זיתים, לפחות זית אחד הזה. ומי שאוכל מצת מכונה בשביל כזית, יודע שמשקל מצת מכונה אחת הוא בערך 30 גרם, 27 גרם, זה בדיוק כזית אחד, אז גם כן נדאג שיהיה לו מספיק מצות. בשביל כל הפסח, יש שנוהגים לאכול כל הפסח מצה שמורה, וזה מנהג טוב, כך גם אני נוהג, יש כאלה שנוהגים כל הפסח מצה לא שמורה, על כל פנים כל אחד ידאג שיהיה לו מצות, והכי חשוב זה לקנות במקום הגון וטוב, שיזהר מחשש חמץ, והמהדרין עושים כמו שכתב הראש, ללכת לאפות מצות. אז אני כבר, יש לי ברוך השם, חבורה של מצות, שאני כבר איתם אולי 40 וכמה שנה, בזכות מורי ורבי הרב הרשלר, ראיתי לחבורה מזון, אני אופה מצות בחבורה, ואוכל את המצות האלה, מזמין את ילדיי בן חדיי לבוא לאפות עם מצות, ולכן מצות יד, כל אחד ישתדל לאכול מצה חבורה, שאז זה יותר מעודר מבחינת השמירה מחמץ. ומי שאינו יכול בעצמו, איזושהי סיבה, ידאג לקנות מצות מעודרות, שלא יהיה בהם חשש חמץ, ונזכה לאכול מזבחים ומפסחים, שגדע קיום מזבחה לרצון, ולברך את הברכה. ברוך אתה השם, גאל ישראל, שבת שלום לכל הציבור וחג שמח.